היום ראשי תיבות מי פרק מקליט עצי סיום מתכת אין לעשות אמת לדיעה ככן אני מזכיר כן את הדיעה ראשי תיבות עוד רגע לא רפיתיה סיום מסכת אין לעשות כסף ראשי תיבות מרעף לא דיגע תמיד אני מזכיר את המיניסטרו זה לסתרה אחלה המיניסטרו זה לסתרה אחלה אחלה כעס ראשי תיבות סיום מסכת אין לעשות ודיסטל עוד חסידים על שם טוב וסד עד הסיום מסכת וסד וגנר לו אבל אתם אומרים, אין דיסטל, לא עד הסיום מסכת הוא כמו לסתר העד וסד עשה, וסד גנר לו אבל אתם מוטיבו, אמות של חכמים גרנדה כאילו נופרה זה רבי שמעון סופר ואיכו זה איכו זה חתם סופר איזו סיום מסכת סיימפן אסל דיאז איזו עשרת זה אינטרסנטי זה כזה דיאז זה תשעת הימים אסל סיום מסכת כזה דיאז אותו סיום מסכת עוד סיום מסכת פרד תודו סנואל ודיאז תורמתי בשעה באב נו אותו דיאז זה סיום מסכת אתם תודו זה סלונה קוסטן כאילו בסיס עליות סין אינטרסיון סין כוונה סין עדה לא קזואלידס, סיגורו כנו, עז מהשמיים, כסליו, וטרמינמוס מסכת סוכה עם שבת. סולומסטה, אסמוס, אונה אוכה אמונה שמנה. אונה שבת, אונה אוכה. יאי, קוונטו אוכה סלי, סיקוונטה, לא, סיקוונטה סט, המסקה אונה בוקם פסמוס קון אוכה בית, סיקוונטה סינקו אוכה סאי, וטרמינמוס, תלמד אום שבת כזה אוכל. ההורית האסה אונו. פריצה הסקית עוד אסת מצווה גרנדה פרטיסיפר, אפילו מי שלא למד, השתתף עם המסיימים. עשית עולר, זורית עד הליברו, זה חרם עובדיה, חזון עובדיה. הדיחו מקסה הפסד דנות סטודיה, השתתף עם המסיימים. חוקי אסת, תעודת מצווה. ככה עשית הסקית עוד. תכו אפיר, אבי שלמה קלוגר, רבי שמעון סופר, אומר קוסן קריב לכנס צד התרס זה את הקוסה. שוט דברי עציב, לפרסונה מו אימפורטנטה, שוט משנה שכיר, ואותו פרסונה מו אימפורטנטה זה סן הפבור זה את זה. אוי, ברוך השם, מזל טוב, פרגונטר עולמי מוצא מוצא פרסונה זה לפוסה של סן אברסדה. גר אסמוס אין אדונו אברסדה, תאונה מוכר בדיולי. וניסית דבר רצף. איתון זה, היי, יוצא סבא שפנה מחזקית עוד, וניסית אדונם. תבואו, בשום הדומיין אורמך, ארץ קיביו אין עדו סיבו זהר, אונו, שלמה, מועד, יציבונדו, הליכות שלמה, לא זה את הספיתו, זה אל, סניה קוסטומברי, זה לה, לסיר, שי קולקר קוס הציקיתה, ומוכרם ברסדה מכל וקומר פענועי צהר קומפוגל. אפילו פרעים? נותן לקבל ספרדים. אוריסה אס, אס ברגונדה בוניטה כוסס לגונטו, פרעון מים מוצו קונקציון ספרדים אסיונדים. אוריסה אס, אסונטו אס, זה סיימפר אומנטה אונה היסטוריה. זה לממה דאל ולאספוסה, נונקה נו... נונקה, נו... קוביירון. נונקה קוביירון. נונקה קוביירון. נונקה קומיירון אין נונקה נו קומיירון לא דיכו ויין, עושה את הכוכיר המאיר נונקה נו קומיירון שפה אינם שפה קומיירון שפה קומיירון אצלם ואו קומיירון הם בעצמם תבין? טוב, יום מסכת עושה ספוקיטו עודים עידון את אסס עצמם, כולם אוכל לדר לצה
Porque se a fórmula da CIA escrito que não é de aí, não há nenhuma aplicação de dar outro leite. Ela pode tomar e comer para dar leite aos seus bebês. Hablamos sobre bebês de comer a maioria da comida dele ou de la mamá. Entonces esta la mamá puede que hacer, puede comer dicha bea para dar leche a los bebés. Y verdad Hashem Yisbarach, si va a venir a Mashiach hoy o mañana, o en dicha bea, necesita preguntar a Mashiach cómo se portamos en este asunto.